אוהבת אביך. בני בגין, אתה זקן מטורף שבוגד במורשת אביך. אביך מתבייש בקברו. תתבייש בעצמך. תראה מה עשית לאבא שלך. הוא מתבייש בך. אבא שלך מתבייש בך. תראה מה עשית. החזרת את הקומוניסטים לשלטון. כל מה שאבא שלך נלחם עליו, אתה עשית ההפך. החזרת את האדומים לשלטון. החזרת את הקומוניסטים לשלטון. כן, החזיר את הקומוניסטים. בני בגין, אביך מתהפך בקברו. מה שעשית לאבא